אנחנו לעניין הבא שלנו. מה דעתכם לקנות חולצה, תיק או נעלי מעצבים ומותגים בינלאומיים בחצי מהמחיר שלהם בחנויות? אם אתם חובבי מותגים כמו ג'ימי צ'ו, פראדה ואחרים, וידכם אינה משגת לרכוש אותם במחיר מלא, אתם בוודאי תשמחו לשמוע על טרנד שתופס תאוצה, מותגי אופנה יוקרתיים מאוד שנמכרים בבוטיקים או באינטרנט, אבל מיד שנייה. שלום לדפנה הראל כפיר. שלום. אני חייב להגיד לך שאני באופן אישי, אני קצת נרתע מלבוש בגדים שלבשו אותם אנשים אחרים. תראה, האמת היא שלכאורה זה נשמע מרתיע, אבל זה כמובן עובר כביסה, וגם לא מוכרים בכלל בגדים שהם עם קרעים או דהויים או משומשים, בטח לא עם שערות של חתולים או כל מיני דברים. הכל נמכר במצב מאוד מאוד טוב. אני הלכתי וראיתי במו עיניי בחלק מהמקומות, באמת, לפעמים אתה אפילו לא יכול להיות בטוח אם זה משומש, ואגב, חלק מהפריטים בכלל נמכרים עם האטיקט, כי זה אנשים שקנו ולא לבשו קטן, זה משהו אחר, זה משהו אחר. למרות שאני מכיר כמה, שאם בכוונה ואם לא, הולכים עם אטיקט כל הזמן. פשוט אולי הם לא בטוחים שהם ירצו לא עוד מבינים מה מדגדג להם להחליף. כל הזמן, כן. כן, יש כאלה. טוב, נגיד שהשתכנעתי והחלטתי לרכוש מותגי יוקרה יד שנייה, כמה זה יחסוך לי? בואו ניתן לזה כמה דוגמאות כדי שנרגיש. אז תשמע, זה יכול לחסוך הרבה מאוד, כי לפעמים המוצרים האלה נמכרים אפילו ב-30% מהמחיר שלהם כשהם היו חדשים או כשהם נמכרים בחנות. ועדיין מדובר במחירים מאוד גבוהים, גם אם הורדנו 30%, כי אנחנו מדברים על מוצרים שהמחיר שלהם יכול להגיע לאלפי שקלים. אין ספק. אז אם אנחנו מדברים למשל על תיק של לואי ויטון, שאתה יכול לקנות אותו כיד שנייה, אבל כחדש, ב-5,000, 6,000 שקל, אין ספק שזה עדיין יקר, וזה עדיין הרבה פחות ממה שהתיק הזה נמכר בדרך כלל, אבל אנחנו גם מדברים על למשל סמלה של רלף לורן ב-300 שקל, ואנחנו מדברים לפעמים גם לא על מותגי על, למשל מותגים שכולנו מכירים, ועדיין הם נמכרים בחנויות יד שנייה כמו זרה ומנגו, ואז אתה יכול למצוא גם סמלה ב-60 שקל. זאת אומרת, באמת טווח המחירים הוא עצום, ושוב, לא מדובר רק על בגדים, גם על נעליים וגם על תיקים. עכשיו, מי שבאמת מאוד מאוד חובב מותגים, ואין לו כסף לקנות את המותגים האלה, ובאמת הם מותגים מאוד יקרים, זה באמת יכול להיות פתרון עבורו. אנחנו יודעים לפחות על שתי יוזמות שהן ממש טריות עכשיו כאן בארץ, אבל יש יותר משתיים, נזכיר את שתיהן. אחת מהן זה אתר שנקרא מיין, אתר שבעצם הופך את זה ממש לסוג של איזשהו מודל עסקי. כל אחד יכול את מרכולתו למכור, פשוט לשלוח אליהם, הם שולחים את השקית אליך הביתה, אתה ממלא ושולח את זה, ואז זה מתומחר, ככל שהפריט שאתה מוכר יקר יותר, ככה אתה גם תרוויח עליו יותר, וככל שהוא זול יותר, כמה אני משלם לאתר? ובעצם אתה מקבל בהתאם למחיר שהפריט נמכר, אז אם הוא נמכר ב-40 שקל תקבל 10%, אבל אם הוא נמכר ביותר מ-600 שקל תקבל כבר 70% מעלות המוצר, שזה יפה, ואז זה משתלם גם לקונה וגם למוכר כמובן. תגידי, בניסיון שלך, אני חייב לשאול, אנשים שרוכשים בגדי יוקרה, יד שנייה, הם מתהדרים רק בבגד, או שהם גם מתהדרים בזה שהם קנו את זה בזול ומיד שנייה, או שאת הקטע הזה הם מסתירים? אני חושבת שהם בדרך לא תמיד מתגאים בזה, למרות שיש היום גם טרנד בקטע של קיימות, וזה משהו שאני מאוד מכבדת, בגלל עניין הקיימות, להפסיק לקנות כל הזמן מוצרים חדשים, ולקנות מוצרים משומשים במצב טוב. חלק מעניין לזה זה גם בביגוד, כל אחד מאיתנו בטח רואה בבית את ערימות הבגדים שמצטברות בארון וללא שימוש. יש הרבה אנשים שאומרים למה אני צריך לקנות חדש, ונזכיר רק את החברה השנייה שדיברנו עליה, היא בכלל לא באינטרנט, זה בוטיק פיזי של אישה שגילתה שיש לה יותר מדי מותגים בבית, והיא כבר לא לובשת אותם. אגב, אתה יודע מה מספרים חלק מהאנשים שמתעסקים בתחום? למה לא לובשים כל כך הרבה את הבגדים שקנינו? כי לא צריך כל כך הרבה בגדים, התשובה ברורה. כן. כי העלינו את התמונות לאינסטגרם, ראו אותנו כבר לובשים אותם. אז זה לא לעניין ללבוש את זה שוב. דפנה הראל כפיר, אתר האינטרנט פואנטה, תודה רבה, ערב טוב. תודה רבה. סוף שבוע טוב. עכשיו, במעבר חד, מחקר חדש מצביע על כך שמעל ל-80% מחולי הסרטן שבחרו בטיפולים רפואיים מקובלים, נותרו בחיים, לעומת כ-55%, אפילו פחות, מאלו שבחרו בטיפולים חלופיים. האם הטיפולים